טוב, הנה עוד כותרת מהערב, דברים שאומר ממש לפני זמן קצר, מפכ"ל המשטרה, רוני אלשיך. ככל שיבקשו ממני להישאר עוד שנה, אני אשקול, אני מניח שהתשובה תהיה חיובית, כי אני אוהב את הארגון הזה, אהבת נפש. והיית רוצה להמשיך? אני חושב שקדנציה של 3 שנים היא קדנציה קצרה מדי בשביל שינויים משמעותיים, אבל אומר שוב, אני שליח כל עוד שולחים אותי. טוב, אני שוקל, וייתכן שהתשובה תהיה חיובית. לילה טוב לכם, רבותיי, עורך הדין פיני פישלר ודוקטור ברוך לשם. שלום לכם, לילה טוב. לילה טוב, אמיר. נתחיל איתך? נשמע פתטי קצת. קצת? כן, זאת אומרת, הוא יודע מה קורה, כן. מה הוא הולך לאיזה תוכנית רעיונות, ואומר שאם יבקשו ממנו, אף אחד לא יבקש ממנו. אני לא חושב שזה גם מגיע לו, כלומר, אין לו שום תרומה שאני מצליח לזהות בכהונה שלו, כלומר. הוא בסדר, אז הוא הופיע בנושאי נתניהו, והוא הופיע פה, והוא הופיע שם, אני לא ראיתי שום תקציב נוסף שזה... לא אבל עוד לפני, אתה יודע מה, עוד לפני שאנחנו מעמיקים בעניין הזה, עורך הדין פישלר, אתה מוזמן כמובן להיכנס לתוך הדיון שלנו, עוד לפני שאנחנו מגיעים לזה, בכלל העמדה הזאת של אני לא מתעסק בערכת הכהונה שלי, כלומר, זאת אמירה של מי שעדיין מתעסק, כלומר, אם יבקשו ממני, כנראה שאומר כן. מה שקרה לשבקניק הזה, שבדרך ממנגנון החושך למנגנון האור, שהוא הפך להיות לפוליטיקאי, ככה מדברים פוליטיקאים, כן? אנשי מקצוע לא מדברים ככה, גם לא אנשי שבק. אז הוא יצא מן השבק, אבל השבק לא יצא ממנו. כלומר, ברגע שהוא פומבית אומר את העניין הזה, הוא הופך למין אסקופה נדרסת. זאת אומרת, ברור שמעיפים אותך, אז מה אתה עכשיו ניגש לאיזה תוכנית רעיונות, אם יבקשו ממנו, אף אחד לא יבקש. צר לי, האיש כאילו כישלון קולוסלי, ועם ישראל רואה את זה, ועם ישראל יודע את זה. אדון מפכ"ל, אתה הספקת להרוס ב3 שנים את השאריות של הארץ שהותיר אחריו דנינו. אז אתה מצפה שמישהו יבקש או יתחנן לתת לך עוד שנה. שים את המפתחות, מבחינתי גם מחר בבוקר, בוא לא נחכה עד סוף דצמבר, בוודאי ובוודאי החוק אומר עד סוף דצמבר. טוב, תן לו עד סוף דצמבר. שוב, לעם ישראל מגיעה משטרה באמת נקייה ומקצועית והגונה, עם שירות ועם ביצועים. אני, בכל הכבוד שמלווה את כהונתו ואת קודמיו, לא יכול להצביע ולו על הצלחה אחת של אדון מפכ"ל, שהוא היה מיתוס. אומרים לנו שיש ירידה בפשיעה. אדוני. אנחנו רואים שבהרבה מאוד, צריך לומר עם יד על הלב, שאנחנו רואים בהרבה מאוד מקומות, שלפחות בכל מה שקשור לביטחון האישי, אנחנו לא בימים הנוראים, ויש כאן בהחלט הסגים של המשטרה. אז אני אתן לך עם היד על הלב. קודם המשטרה. קודם כל, המפכ"ל שאתה מדבר עליו עכשיו, עד היום מסתיר את השנתון הסטטיסטי של 2017. כל המפכ"לים בחודש מאי-יוני היה לנו שנתון סטטיסטי. המפכ"ל הזה, איש השושו, לא מגלה לנו את הנתונים. אני מזכיר לך ולצופים את הסיפור של הטרור החקלאי שהגיע עד לכאן. אני מזכיר לכם את האלימות, את ההפגנות, את סתימת הפיות, את פרשת רוני ריטמן. טוב, אולי על חלק מהדברים שאתה אומר גם השר לביטחון הפנים צריך לקחת אחריות ולכת הביתה. בוודאי, אבל קודם כל אני מחפש איפה... תשמע, הבאתם לנו, בכל הכבוד, אדם שהיה מיתוס של מכונן וגאון ועילוי. אני לא מוצא לא מזה ולא מזה. רבותיי, אנחנו יכולים לקיים דיון אמיתי בשאלת הערכת כהונתו של מפכ"ל המשטרה. אפרופו הימים האלה, כשאנחנו שומעים רק אתמול את ההתייחסות המרומזת של היועץ המשפטי לממשלה על הערכת הכהונה ועל העיסוק של ראש הממשלה בערכת הכהונה, כל עוד אנחנו מדברים על אדם שנמצא תחת חקירות ראש הממשלה. אחת. קודם כל אני מבין את היועץ המשפטי לממשלה שרומס כאן על חשש לניגוד עניינים. אבל בכל הכבוד גם אני משפטן. ואני מודיע לך שאני מחפש את הניגוד עניינים ולא מוצא. אחד, המפכ"ל צריך לעבוד צמוד עם ראש ממשלה. שתיים, אין שום חשש... עורך דין פישלר, אתה מדבר על ראש ממשלה שהוא חשוד בפלילים. רגע, חשוד בפלילים זה נכון. אבל אני מחפש את הניגוד העניינים. אי אפשר לסגור לראש ממשלה גם אם הביאו מפכ"ל חבר. יש פרקליטות, יש פרקליט מדינה, יש פרקליטים מלווים. זה לא, אנחנו לא נמצאים בשבט אינדיאני שאנחנו סוגרים תיקים. זה רמת חשדות בסוג כזה של עבירות, שהרמה הכי גבוהה של פרקליטים צריכים להחליט לגבי התיק. זה לא ניצב או חבר או ידיד או מפכ"ל שיכול
לסגור לו תיקים. לכן... אז אתה אומר מה, דווקא בגלל העוצמה של החשדות, אין כאן חשש לניגוד עניינים? אותו ראש ממשלה יכול להכריז מחר בבוקר על מלחמה, אבל אותו ראש ממשלה לא יכול להכריז מיה המפכ"ל. אין פה שום היגיון, גם לא משפטי. שום איש חבר מקורב ככל שיהיה לשרה נתניהו ולבנימין נתניהו, לא יוכל להושיע חשוד כזה אם יש חומר ראיות כנגדו. חלק מהדיון הזה הרי גם תרם לו, אנחנו יודעים גם באמצעות אותם, תרם לו לכאורה, אני אזהיר, תרם לו מפכ"ל המשטרה על שייך באותם תדרוכים, באותם שיחות פנימיות שהביאו בכלל את הדיון הזה לסדר היום שלנו. אז לו אתה היום דובר המשטרה, כפי שעשית בימים ההם, מה אתה יועץ לו לומר? אתה מדבר למפכ"ל? כן. אני חושב למפכ"ל הזה כבר אי אפשר לייעץ כלום, כלומר, הוא... הולך ונמוק בתוך משרתו. תגיד, אתם לא קצת מחמירים איתו? לא, אני לא מחמיר. תראה, בוא, אנחנו צריכים להבין פה. מה זה מפכ"ל, כן? מפכ"ל זה כאילו דרגה אחת יותר מנצבים. אבל זה הרבה יותר. הוא הופך להיות לדמות לאומית, דמות ציבורית. כלומר, אחד כזה שצריך למשוך גוף. לא איש מקצוע. הוא צריך לנהל. הוא לא חוקר. הוא גם לא איש שעוסק במבצעים. ברור. הוא צריך... להרים את המשטרה, ולהרים את המשטרה, המשמעות היא גם בתדמית, וגם באמצעים, וגם כל זה. כלומר, הוא צריך להיות איזה איש ציבור, והוא לא, הוא לא מתאים לזה, הוא לא מתאים. תראה את ההופעה שלו. רובץ, סליחה שאני אומר לך, כן, אבל דבר ראשון, הייתי תופס לו שם ומנער אותו, מה אתה רובץ שם, הקרש שלך, שם על הכיסא, כמו איזה זקן בטל שם בחוף הים, אתה מפכ"ל, קצת יותר נמרצות, קצת יותר זה. ובעיקר, בעיקר, ביצועים, תוצאות, הישגים. אין. הוא צריך להשיג עבור המשטרה את הדבר הכי חשוב, את התנאים שהיא תפעל בהם, כן? את האמצעים, את זה יש כבר בעולם, הצטבר ניסיון. אי אפשר להמציא את הגלגל מתוכו, כלומר צריך פה להוסיף עוד דברים, והוא לא מוסיף כלום. אבל אני תוהה אם האמירות האלה שלכם כאן, לא מצרים כאן, כאילו אנחנו מדברים על איזה משטרה מופקרת, כאילו אנחנו מדברים על הפשע שחוגג לו ברחובות בלי שום רסן. עוד פעם, יש לנו, חבר'ה, יש לנו משטרה טובה, בואו איזה... יש לנו משטרה טובה, אני לא מוצא את הטובה, אני רואה את האלימות, אני רואה את התפירת תיקים, אני רואה את הדוחות של השופט דוד רוזן מאתמול, על איך טובים... מהיום, כן. מהיום, אני מפרסם את זה בלוי דפינס יום, יום, שעה, שעה. תאמין לי שאני מחפש נקודות זכות, נקודות חסד. ואתה לא מוצא. תאמין לי, אני מחפש בפינצטה. אני רוצה לבוא ולומר, אתה יודע, כמו הדיינים בתקופת המקרא, בכל זאת רוצים איזה נקודה. אין, אני לא מוצא. עמית סגל אמר משפט מאוד מאוד חכם ונכון. אחרי, סליחה, בביטוי שלי, אחרי אותו פלופ של הבאת איש מבחוץ, שהוא לא איש מקצוע, להיות מפכ"ל המשטרה, אנחנו יכולים להיות סמוכים ובטוחים שבמאה השנים הקרובות יביאו תמיד מפכ"ל מבין שורות משטרת ישראל. טוב, אתה זוכר מי הביא את המפכ"ל הזה, נכון? אני זוכר, ואני חושב שהוא טעה. ואני חושב שהוא טעה, והשר ארדן טעה, ואני כועס על שניהם, אבל דבר אחד אני מקווה, שאת הלקח הם למדו. יש... אתה יודע, אני שואל שאלה קשה. מי מבין הניצבים היום ראוי להיות מפכ"ל משטרה? זו שאלה קשה. השאלה הקשה הזאת מצביעה על מה? על חולי. סליחה שאני אומר את זה. אוקיי, אני רוצה משהו לומר לגבי... לקראת הסיום של המעשה של היועץ המשפטי לממשלה. הוא מוציא מכתב לארדן ואומר לו, ערך, כן, תדאג שכאשר תדון במפכ"ל לא תעסוק בזה. ופה קורה משהו... אמר, תודיע לי, הוא לא אמר... תודיע לי, כן, תודיע לי מראש שאני אשקול את עניין ניגוד העניינים. ואני מעלה פה את תיאוריית הקונספירציה שמתאימה לשעות כאלה, להשאיר את האנשים מרים. שזה אנחנו פה. תשמע. היועץ המשפטי הזה, הייתה איזושהי הדלפה שהוא נוטה שלא להגיש כתב אישום מחמיר בעבירה של תיק 1000, כלומר, אולי רק את הפרת אמונים, ותיק 2000 הוא עדיין מתלבד וכל זה. וכאן אני רואה במכתב הזה לארדן אולי את המהלך שמורשש את הטענה הזאת. כלומר, רוצה לומר להם, חברים, אני אובייקטיבי, הנה, תראה, אני דואג להרחיק את נתניהו מן הטיפול בעניין, כן? כן. אני שולט על העניינים. אתה יודע מה? מי שצריך להיות מורדד מן הפנייה הזאת של היועץ המשפטי לארדן, זה אולי נתניהו, כן? אל תשכחו עוד משפט אחד. שראש ממשלה בין היתר צריך לעבוד כמו שעובד עם הרמטכ"ל, צריך לעבוד גם עם מפכ"ל. אז ראש ממשלה צריך גם לדעת לבחור את האיש שהוא יוכל לעבוד איתו. Okay. קשה מאוד לבוא היום לראש ממשלה ולהגיד לו, אדוני, תן לי לגלעד ארדן להחליט. ודבר אחרון, בל נשכח, מי שבסופו של דבר מחליט על מפכ"ל זו ממשלת ישראל, זה לא בנימין נתניהו, יש הצבעה, כך אומר החוק. עורך הדין פיני פישלר ודוקטור ברוך לשם, תודה רבה לשניכם שבאתם לנו הלילה. תודה רבה.